עומס דף קי"ח, אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. היה איזה איש אחד שנשא לשתי נשים, שנשאו למדינת הים. וחזרו שתי אנשים, אחת אומרת מת ואחת אומרת לא מת. זו שאומרת מת, תינשא וגם תיטול כתובתה. וזו שאומרת לא מת, לא תינשא ולא תיטול כתובתה. יש פה שני חלקים, היא לא תינשא א', למרות שצרתה מעידה שהיא מותרת. היא לא נאמנת בשבילה. כמו שאמרנו, שהצרה לא יכולה, לא יכולה להעיד בשביל צרתה. אין לה נאמנות ביחס לצרתה. ועוד דבר בסוגריים, שהיא הנפשך, חתיכה לי סורי, היא אומרת לא מת. אחת אומרת מת ואחת אומרת נהרג. אף על פי שהן סותרות אחת את השנייה. רב מאיר אומר, הואיל ומכחישות זו את זו, הרי אילו לא ינסו. שתיהם לא ינסו. והגמרא תשאל, למה רב מאיר לא חולק גם ברשת? רב יהודה והרב שמעון אומרים, הואיל וזו וזו מודות שאין קיים, לא אכפת לנו למה. כי ינסו. עד אומר מת ועד אומר לא מת, אישה אומרת מת, ואישה אומרת לא מת. בפשטות הכוונה אישה זרה שבאה להעיד. אבל הגמרא תגיד שהכוונה... כמו שאמרנו מקודם, שהן צרות. אפילו אישה אחת אומרת שבעלה מת, ואישה אחת אומרת שבעיינו הצרה אומרת שלא מת, הרי זו לא תינשא. אם זאת הכוונה במשנה, אז זה בעצם רב מאיר שפה הוא חולק על הרי ש... מדרקת הגמרא, תעמדה אמרה לא מת, לכן היא לא תינשא. הא אשתיקה כן תינשא. איך היא תינשא? הרי צרתה העידה שבעלה מתה, אין צרה מעידה לחברתה. אומרת הגמרא, לא מת הצטריך עליה. אתה צודק, אם היא שותקת היא גם לא יכולה להינשא. רק למה דיברנו שהיא אומרת לא מת? סא כדעתך מנה המית. כמו שהראשונה אומרת, וזאת שהשנייה אומרת לא מת זה סימן שהוא כן מת. למה? כי למה היא אומרת לא מת? לקלקולה לצרה היא דקומי כבנה היא רוצה לקלקל לחברתה ותמות נפשה עם פלישתים כאמרה היא אומרת ששתינו לא נוכל להתחתן משמע לאן שהראשונה כן יכולה להינשא זה עיקר החידוש אבל זה, זה שהשנייה לא יכולה להינשא זה ברור אחת אומרת מת ואחת אומרת נהרג אז רב מאיר אמר הואיל ומקרישות זו את זו לא ינסו שאתה מראה לפלוג רב מאיר בריישה אמר רבי אלעזר באמת ככה במחלוקת שנויה והרשת של המשנה שלנו זה רק רבי יולי ורבי שמעוני שהם מאמינים רבי יוחנן אמר לא אפילו תאמר רב מאיר בה אפילו רב מאיר מודה דכל לא מת בעדות אישה לאו הכחשה היא רבנן האמינו לראשונה שאמרה מת ואם צהרתה אומרת לא מת היא לא נאמנת רק אם אחת אומרת מת ואחת אומרת נהרג, זה נקרא הכחשה. תנען, עד אומר מת ועד אומר לא מת. זה הסיומת של המשנה שלנו. אישה אומרת מת ואישה אומרת לא מת, הרי זו לא תינשא. בשלמה לרבי אלעזר, אז אסתום מכיר רבי מייל, שמי זה האישה והאישה? אחת אומרת מת וצרתה אומרת לא מת. אלא לרבי יוחנן קשיא, אומרת הגמרא קשיא. משנה ב' האישה שהלכה היא ובעלה למדינת הים. הוא בא ואמר, מת בעלי, תינשא ותיטול כתובתה. וצרתה אסורה, כמו שאמרנו, היא לא נאמנת על צרתה. הייתה בת ישראל לכהן, אותה הצרה הזאת, היא הייתה ישראלית, שנשואה לכהן, תמשיך לאכול תרומה. תאכל בתרומה דברי רב טרפון, כי היא בחזקת שבעלה קיים. ולמרות שהיא העידה שבעלה מת, לא חוששים בכלל לעדות הזאת. אני הקים ואומר, אין זו דרך מוציאתה מידי עבירה, עד שתהיה אסורה להינשא, אבל גם אסורה מלאכול בתרומה, אנחנו חוששים. אמרה, מת בעלי ואחר כך מת חמי. תנסה ותיטול כתובה, וחמותה אסורה, כי לא נאמנת להעיד לחמותה, כמו שאמרנו. הייתה בת ישראל לכהן, החמות הזאת. תאכל בתרומה דברי רב טעפון. רבי עקיבא אומר, אין זו דרך מוציאה מדי עבירה עד שתהיה אסורה להינשא, ואסורה מלאכול בתרומה. אז למה היו צריכים לחלוק פעמיים? הוא צריכה. אומרת הגמרא, דאית, מרח כמה הייתה דווקא בהק כמה רבי טעפון, משום דצערה דגופה. היא רוצה, פה היא מצערת את צרתה. היא מונעת אותה מ... לשמש כדי לקלקל אותה. אבל, צער, אבל חמותה עד צער המילי דעלמא. זאת אומרת, אישה שונאת את צערתה הרבה יותר ממה שהיא שונאת את חמותה. כי מה היא שונאת את צערתה? שהיא גורמת לצער עד הגופה, למנוע ממנה תשמיש. לכן היא רוצה לקלקלה. אבל את חמותה היא לא כל כך שונאת, זה. היא גורמת לצער של מילי דעלמא. אז האם היא מודלה לרבי עקיבא שנחשוש? והיא התמרבה במקרה של חמותה, דווקא באכא אמר רבי עקיבא שצריך לחשוש, אבל בהך שהיא כל כך שונאת את שרתה, האם היא מודלה לרבי טרפון שאפילו לחשוש לא צריך, לכן צריך לחלוק בשני המקומות. עומר רבי יהודה לא, עומר שמואלה, הלכה כרבי טרפון, שלא חוששים. עומר אבא יפנה נמי תנינה. ניתן לי בן במדינת הים. איזה אישה אחת נשאה עם בעליו, לא ידוע שהיה להם בן. בחזקת שהיא, אם בעלה ימות, היא צריכה להתייבם. והיא מספרת, ניתן לי בן במדינת הים, מת בני ואחר כך מת בעלי. אז בעצם היא אומרת שהיא צריכה יבום. היא נאמנת. למה? כי זאת הייתה החזקה. אבל אם היא אומרת, מת בעלי ואחר כך בני, זאת אומרת, היא רוצה לפטור את עצמה מייבום, אינה נאמנת וחוששים לדבריה, שאולי באמת כך היה ואסור לה להתייבם, וחולצת ולא מתייבמת. כן מזקיקים אותה חליצה כמו החזקה שהכרנו אותה שהיא זקוקה לאיבום, אבל להתייבם לא אז מה תורה? רואה לדבריה הוא דחוששים אה ah, לדברי צרה למה המשנה אמרה חוששים לדבריה המילים לדבריה מיותרות המילה מיותרת זה בא להגיד לדבריה הוא דחוששים אה ah, לדברי צרה אין חוששים שמע מינה סתמה כרב טרפון אומרת המשנה קידש אחת מחמש נשים ואין יודע איזו קידש כל אחת אומרת אותי קידש נותן גט לכל אחת ואחת ומניח כתובה ביניהם ומסתלק דברי רב טרפון אם הוא לא רוצה להתחתן איתו רבי עקיבא אומר אין זו דרך מוציא מידי עבירה עד שייתן גט וכתובה לכל אחת ואחת גזל אחד מחמישה ואין לא יודע מאיזה גזל כל אחד אומר אותי גזל מניח גזלה בלב ומסתלק דברי רב טרפון רבי עקיבא אומר אין זו דרך מוציא מידי עבירה עד שישלם לכל אחד ואחד בואו נדייק, המקרה הראשון היה קידש, והמקרה השני היה גזל. נדייק את הגמרא, קידש קטני. בעל, לא קטני. גזל קטני, לקח לא קטני. למה? כי יכול להיות שכשכיוון שהוא בעל, גם רב טרפון יודע, שכיוון שהוא קידש אותה בגנאי בקידושי ביאה, אז הוא צריך להוציא את עצמו מידי העבירה, לתת לכולם. גזל קטני, כיוון שהוא עשה איסור, אז רבי עקיבא כונס, אבל אם הוא קנה, אולי רבי עקיבא לא קונס. אומרת הגמרא, מה נמתניתין? לא תנא קמא ולא רבי שמעון בן אלוזור, כפי שנראה מיד בברייתא לטניא. רבי שמעון בן אלוזור אומר, לא נחלקו רבי טרפון ורבי עקיבא על שקידש אחת מחמש נשים ואינו יודע איזו קידש. שכולם יסכימו, גם רבי עקיבא מודה שמניח כתובה ביניהם ומסתלק. על מה נחלקו? רק במקרה שבעל. רבי טרפון לא אומר מניח כתובה ביניהם ומסתלק, רבי עקיבא אומר עד שישלם לכל אחת ואחת. זה דבר אחד. דבר נוסף אומר רבי שמעון בן אלוזו, לא נחלקו רבי טרפון ורבי עקיבא על שלקח מקח מחמישה בני אדם ואינו יודע מאיזה הם לקח, שמניח דמי מקח ביניהם ומסתלק. לא נחלקו אלא שגזל מחמישה, שהוא עשה עבירה. ששם אמר רב טרפור מניער גזילה בן ארבע מצטלק ורבי עקיבא אומר עד שישלם גזילה לכל אחד ואחד זה רב שמע בן אלוזו ולכמה רב שמע בן אלוזו בקידש ולקח לא פליגי בכלל לתנא קמא סבא שכן פליגי פליג. מני אז מי זה המשנה שלנו? היא תנא קמא ליתנה קידש ולקח גם כן לא רק גזל היא רב שמע בן אלוזו לתנה דווקא בעל וגזל אומרת הגמרא לעולם רב שמעון בן אלעוזור, מה היא קידש במשנה שלנו? הכוונה קידש בביאה. תנא קידש, לא להודיעך כרחו לרבי עקיבא. דאף אגב דאיסור הדה רבנה נא ועד. כתוב שמי שמקדש בביאה הרב מלכה אותו, זה איסור הדה רבנה. טענה גזל הודיעך כחוד רב טרפון, דאף אגב דאיש הזה, איסורא דאורייתא, ועד שהוא עשה גזל, רב טרפון לא כונס אותו. אומרת המשנה, האישה שהלכה היא ובעלה למדינת הים ובנה עמהם, אז היא מוחזקת, שאם בעלה ימות היא לא צריכה ייבום. ובת ואמרה, מת בעלי ואחר כך מת בני, אז בעצם אני לא צריכה ייבום, נאמנת. אבל אם היא אומרת מת בני, ואחר כך מת בעלי והיא רוצה להתייבם, אינה נאמנת. היא לא יכולה להוציא את עצמה מהחזקה שהיא הייתה זקוקה לאיבום זה שהיא לא הייתה זקוקה לאיבום אבל מה? וחוששים לדבריה, וחולצת ולא מתייבמת. באמת לא מרשים לה להתייבם, אבל היא צריכה לעשות, לקבל חליצה. ניתן לי בן ממדינת הים. היא הלכה עם בעלה, ולא ידענו שיש להם ילדים. היא אומרת, ניתן לי בן במדינת הים, ואמרה, מת בני ואחר כך מת בעלי. אז היא בעצם משאירה את עצמה בחזקה הקודמת שהיא אמורה להתייבם, נאמנת. אבל אם היא אומרת, מת בעלי ואחר כך מת בני, אז היא מוציאה את עצמה מהחזקה המקורית והיא רוצה להתייבם, סליחה, והיא רוצה להיות פטורה מאיבום, אינה נאמנת. וחוששים לדבריה. ולא מאפשרים לה להתייבם, אבל חולצת. וחולצת ולא מתייבמת. היא אומרת ניתן לי יבם במדינת הים, חמותה ילדה במדינת הים. אמרה מת בעלי ואחר כך מת יבמי. או יבמי ואחר כך בעלי. לא משנה, אבל תכלס היא משאירה את עצמה בחזקה הראשונה שלא ידענו בכלל שיש לה יבם והיא לא זקוקה לאיבום, אז היא נאמנת. אבל חי היא ובעלה ויבמה למדינת הים, שהיא הייתה בחזקת שהיא צריכה איבום, אמרה מת בעלי ואחר כך יבמי. יבמי ואחר כך בעלי אז מה היא מספרת שהיא לא צריכה איבום, אינה נאמנת כי היא משנה את החזקה שהיה ידוע לנו שאין האישה הנאמנת לא מאמת יבמי שתינשא היינו לשוק ולא מתה אחותה שתיכנס לביתו ואין האיש נאמן לא מאמת אחי שיבא משתו ולא מתה אשתו בשביל שהוא יהיה נאמן לשאת את אחותה הוא לא נאמן על זה עד כאן המשנה אומרת הגמרא בואי מנערו ומרב נחמן המזכה גט לאשתו במקום יבם. אם הוא ימות, אשתו תצררך ייבום. אבל עכשיו אשתו לא נמצאת כאן. הוא רוצה לזכות לגט על ידי שליח. יש לנו כלל. אם יש פה זכות, אתה רוצה לתת למישהו מתנה, זכין לאדם שלא בפניו. אבל חוב אתה לא יכול לחוב לאדם, רק בפניו. השאלה, האם פה לקבל גט זה זכות או חובה? האם נגיד כיוון דסניא לטייבם זה זכות הולה להתגרש? וזכין לאדם שלא בפניו. או דילמה כיוון, דזימנין דרעך המלא. לפעמים היא אוהבת את היבם. אז הפוך היא רוצה להתייבם חוב הוא לה, ואין חבין לאדם שלא בפניו. אמר לו תנינה. קראנו במשנה. וחוששים לדבריה וחולצת ולא מתייבמת. מה? אישה אחת שהייתה חזקת היתר לשוק. והיא פתאום באה ומספרת לנו שיש יוון. אז לא אומרים תישאר על החזקה הראשונה ותנסה לשוק. אלא מה אומרים? היא לא יכולה להינשא. למרות שאתה אומר, זאת אומרת, אתה אומר צריך חליצה זאת אומרת, לא אומרים היא ודאי משקרת בגלל שהיא אוהבת את היוון. וגם עוד מקרה ראינו במשנה. אם היא נשאה בחזקה שהיא צריכה עיבום. ופתאום באה ואומרת, לא, אני לא צריכה עיבור. ניתן לי בן, ומת בעלי, ואחר כך מת הבן. אני לא אומרים, היא ודאי משקרת בגלל שהיא שונאת את היוון. אלא חוששים לדבריה. סימן שזה, שזה ספק. אז ממילא גם פה, אנחנו נתייחס לזה כמו ספק, ואי אפשר להגיד, זכות הוא ברור, ואי אפשר להגיד חובה הוא ברור. אז מה נעשה בפועל? היא לא תוכל להתייבם ליוון. כי אולי זה היה זכות לה, והגט הגט כבר נתפס, אבל מצד שני לא נשחרר אותה, היא תצטרך על עיצה. אמר לירבין אל הרוב המזקק גט לאשתו במקום קטטה, ידוע שיש מריבה ביניהם, מהו? כיוון דהית לה קטטה בעדי זכות אולי להתגרש, עוד דילמה, אף על פי שיש קטטה, סבתא דגוף העדיף לה, עדיף לה להיות נשואה. תושמה, שעדיף לה להישאר נשואה. ואמר איש לו, כשתב למיטב תענדו. מלא מי מלו, אישה אומרת יותר טוב לשבת תן דו, היינו שני גופים, דו זה שניים, מאשר לשבת לבד, אבאיה אמר, ושומשמנה גברה, אישה כזאת שהגבר שלה הוא גוץ כמו נמנה, שומשמנה, עדיין זה שהיא נשואה עושה לה כבוד, קורסיה באיחרתא רמו, חרטא הזאת, הנשים החשובות, מה שאומר חורות הארץ, חרת... קורסיה באיחרתא רמו לה הפופה אמר, דנפסא גברא, אחד כזה שיש לו אומנות מאוסה ומנפט צמר, עדיין, תיקרי בסיפה בבא בתייסי, היא תשב במקום נכבד, אבשי אמר דקולסה גברא, אפילו אחת כזאת שיש לבעלה איזה שמץ פסול במשפחה, לא באי יא טלפחי נגדרה, היא אפילו לא רצה ממנו עדשים בשביל אוכל, היא תסתדר לבד, אבל העיקר שיש עליה שם של בעל, טנא וכולן מזנות ותולות בבעליהן. עד כאן, הדרון הלוך, האישה שלום.